Mimikina. De Sechecher. Da? Cred? Nu poșever. Eu nu m-am mirat pe clum, aval... Ești de chi în noga? Ce? Da? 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 אם אני אעלה אתכם ואני אבוא ככה בערב יותר, איך אומרים, לעתים? לעתים יותר קרובות. קרובות, כן. אני למדת אותה רומנית, היא רוצה. באמת זה משנה, זה שפה. זה לא בגלל שזה רומנית. יכול להיות כל שפה אחרת. אני לא ידעתי, שאליתי כביסה וירה לו את פוחו. וואו. שלמה? בגלל שאת לוקחת כדורים, שהופכים, את לוקחת את הכדור שלו, עושה את הדם יותר כמו מים. בגלל זה זה זורם. נכון, אמא, נכון, נכון, נכון. ששיפה. נימיק. ילפון נימיקה. פה אני לא טלפון. קשה חמור. באמת, הוא לא שהוא רופא רק, הוא בן אדם, הוא מבין את החולה בטח, הוא מקסים, מקסים. אני נתקלתי בכל החיים שלי, בהרבה